حصل اليوم؟ اليوم اللي بعده؟ انا ما مصدومه. اليوم لا شنتي הרבה زمان، אבל קמתי מלא אנרגיות עשיתי במצ'ית. קמתי מלא אנרגיות, ומהתחלה הרקדתי את כולם, וגם צעקתי, והסיפורים יש כולות, לא יודע, היה לי מלא אנרגיות. הרגשתי שהיום באמת התחברתי עם כולם. חבר'ה, הוא מדבר אליכם. עם כל הבדואים, כולם. פי איזה 10. הקפצתי את כולם, ולא יודע, פשוט היה לי היום הכי טוב שהיה בג'ית, וכל רגע היה כיף, לא שיימים שנייה. חוץ מהקטע שהשחקן והשחקן שהם דיברו איתי לבלים. וואי, נרדמתי! באמת, פעם אחרונה שמכניסים אותנו לחדר כזה חם בלי מזגן, שעה שלמה לשבת להקשיב ובלי מים. אני מדבר עכשיו. כמעט נרדמתי. אלה, הם עושים משחק אדיר באוטובוס. וחיכיתי את היסע המעולה. אבל הייתם צריכים לסיים כשאנחנו הובלנו, כי אנחנו כבר ישנו אחרי זה. הייתם כל כך גרועים אחר כך. וואי, היית בטא. תקשיבי, בהתחלה שלוש נקודות ראשונות אני עשיתי לבד בערך. כן. וואו, זה מרגש. היום סלט. מי זה? לא. רגע, מה הוא עשה עוד פעם? הוא הפיל את הענק. ונראה לי פעם שנייה במסע ששמעתי את החבר. הענק שלו או שלך? שלו. אז שאלתי אותה אם הוא רוצה עזרה, ואז הוא אמר, הוא אמר, תנק יו. לא, נפל לו כל הפספורט, היה לו מלא פספורט. היה לו מלא פספורט. מלא פספורטים כאילו. אוקיי. בקצור, ואז כזה, עזבנו, והעניין שלנו נפגשו כזה. נשקתם? לא. עוד לא. אתם חייבים שאני בהיריון? לולי, אז את בהיריון? יש סלח הזה, זה אחד הבחורים הכי רציניים שיש פה, אבל הכי ביישנים. אלה, איך היה היום שלך? היה לי יום כל כך אדיר. אני לא יודעת, כאילו היה לי צורמה בתחת. לי ולאלה, כמו? אלה, זה עוד נשמע טוב אחרי שאמרת שתקפשתי סלח. אבל אני ואלה היום, כל היום אני רגע מטורפות, נכון אלה? למה אתה קורא לה אלה? זה נגד החוקי. יחסים בין יבשות. בוא, למה אתה קורא לה אלה? זה לא חוקי. כן, זה או ללי או לולי או... אוקיי. או פלוטי, פלוטי, פלוטי. לא, רגע, אני רוצה לשמוע בסינות איך היה היום. לא, באמת עכשיו. כל כזה היה לי קצת נקודת שפינה. שירה, לא ככה לך את האוכל. אני יכולה להגיד לכם. אבל אז כזה למדתי. למדתי למתמטיקה, אבל כזה לא באמת. למדתי חלקית, כן. כן, אני ראיתי, הייתי. כן? הגיעה ואז... נועה, תעשי שלום. ואז... ואז הגיע... ואז הוא בלבל לי עם המצלמה. בוא, בוא, אני מדבר על זקנה. חן, מה הזקנה עשתה? איש פצלה לשתיים. מתחה יצא אור חייב שלו. בעלה בחלה היית מדבקת. זקן, דבר, זקן. תקשיבו! ואז זהו, ואז... היה לי מה זה ערב עוד בערב, גם רק עד פעם, אז כן? בערב, היום, עד עכשיו ערב. זהו, עכשיו. מה? לא, אתמול. אתמול, היום גם זה. ונרגעת חיוביות גם, ולא, כאילו עם הזמן זה רק משתפר ומשתפר, והקשרים יותר מתחזקים. כן, כשאת מאבדת את המצלמה ונכנסת לדיכאון, אלא... מאבדת את המצלמה. היא מאבדת את המצלמה. מה, גון, מה היא עושה? מאבדת את המצלמה. ותשמעו, היא בכתה. ודיברתי עם בר בטלפון, בר אמר לי, בטוח לא יודעת את זה, לולי, תמיד מאבד דברים יותר מוצאים לך מצלמה. גול, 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 כמה פעמים דיברת עם בר מתחילת הטיול? אתם רואים לא צריך שזה יהיה מצולם? תצלמי אותה, תצלמי אותה. זום, זום. אני עושה זום, איפה היא? תוציא את הרגליים, אייל. לא, מה יש לי, אלוהים? בקיצור, אז הייתי נגד איתה היה ממש כיף כף, וגם בשיחות היה ממש מעניין. יש כמה פעמים אתה מדבר עם בר ביום? 1, 2, 3, 4, 5, 6. מה זה הזום המפורט? רק רבי, אתה חלד. לא, אני ראיתי איתה מתחילת השני. אנחנו רוצים לדעת, בואי. איפה שם? אוקיי, טוב. Now he's speaking English in mama time. עכשיו תפסיק עם זה. מה? לא הבנתי מה אתה רוצה. דיברתי איתה... מאה פעם. ארבע פעמים. היום? בארבע, בכל הימים. אה, בכל הימים, בסדר. פעם אחת בכל יום. כן, אימא, אני מדבר עם חברה שלי, מותר לי. כן, אבל לא בזמן פעילויות. אסור לדבר בטלפון בזמן פעילויות. אני מתפתה להגיד לו. טוב, אייל, מה איתך? אני פשוט מתפתה להגיד לו. רגע, לי היה כיף! כיף זה לא מספיק, צריך לפרט. מה, מה השאלה? רגע, אני חייבת להגיד... רגע, אבל אני חייבת להגיד שבשיחות האלה, בזה היה ממש מעניין, כי... זאת אומרת, שמענו גם אותם מדברים. מה היה מעניין? מה היה נשמע? מה, אנחנו מגדירים את עצמם ולמה זה וזה נשאר.
והיה משהו כאילו באמת כזה... וואי, והמשחק עם הבנים... יאללה, יאללה, יש לך חשש של הקודם. מה השאלה? מי? תספר, לא, שתקו, די, באמת יום שני ארצים. איך היה לך עד פה? איך עובר לך המסע עד עכשיו? לא כל... לא צריך להתחבר לאף אחד. אף אחד לא רוצה את זה. סתם. עד עכשיו עובר סבבה. נראה לי שרק מאז שהקטע כיבוש היה עם הסרטון בערב תרבות... היא שלחה לי גם אס-אמס. היי, בלי פלאפונים בזמן פעילויות, זה כולל ב-200. מי זאת אי? קיצר, נכון, הקטע עם סרטון הזה, נראה לי שאחרי זה, כאילו, אם הם עד עכשיו נפתחו כזה חצי, אז אחרי זה הם יתעצבנו, סתם. נדבר לקבוצה, לא אליי. ממש, ואחרי זה נפתחו כאילו, כזה היה סרטון, מה נפתחו בכלל, יאללה. נכון. מרגיש עכשיו הקשר באמת סבבה איתם, וזהו, בגדול כיף. אני גם חושבת, אני שנייה, שנדר אמרנו כאילו לקחת את ה... שואלי כיף. אבל תפרטי, ליאורי, די. ליאורי, נו. אני באמת... הכל. את חייבת להשיג עוד בישנים ולכי לדבר באנגלית. לא, רגע, אנחנו באמת צריכים לדעת כי אנחנו מתקנים דברים כל הזמן. כן, אני רוצה, אני לא אדבר עד שליאור לא מדברת. וואו, ליאור, סתם. את מדברת נועה. לא, לא, אני חייבת. אני חייבת מה מתי נועה. יאללה, אני יכולה לדבר ואני לא מדברת. אף פעם לא מדברת. היום דיברתי! היום היא דיברה. עברית, אבל לא אפילו באנגלית. אני רק רוצה להגיד, אני לא אזכיר שמות, אבל לליאור יש מאהב בג'יטר. מי? יש לה מאהב! זה כזה מצחיק! לא חשוב שמות, אנחנו מצלמים. אוקיי, יאללה, אלה goes next. נועה. קראת לך אלה. גון! נועה. לאן אתה הולך? סלם בהר. אנחנו כולה שפע, אתה לא יכול ללכת באמצע מה מתי. גון, רוץ! דוש באת אחי, יואניס בצונה, משהו כזה נועה, איך עבר לך? לא, לא, לא חבר'ה, תקשיבו לנועה, אני מדבר את מצלמת? כן איציק, תחתוך את זה בבקשה את כל מה שהלך עד עכשיו היה, יש כמו בכל דבר יש נקודות שפירה ונקודות עלייה ועד עכשיו כאילו ממש כיף לי וכאילו עם הזמן אנחנו מתחברים אליהם יותר ויותר את עושה עליי זובים? פשוט ליאורי בא מאחוריי וזהו, כיפוש פה, כיפוש כיפוש מה? לא, לא, כשאני מדברת אתה מצלם היי, לא, שבו, חן מדברת, יאללה, חן באופן כללי אדיר מה היום הראשון שהגענו חן בת 17, רק שולי וואי, גלי, מה? אוקיי, גו. אבל מאתמול, כאילו, בערב, מהארוחת ערב אתמול, פשוט, פשוט מצוין. כאילו, יותר ממצוין, אתם לא רוצים עוד דברים שאתם חושבים לכם על הלב, כאילו, תגידו יותר מאיך זה. אין לי מה להגיד, כאילו. הכל טוב, אבל הכל מושלם, כאילו, בג'יטה, יש לו כאילו מושלם בג'יטה. אוקיי, מה לא? אבל, אוקיי, אני אגיד מה לא, אני אגיד מה לא. מאתמול... מבחינתי, נכון, אתמול בא אליי ברקי, אז מאתמול אחרי שהוא בא, כאילו, כאילו היה יותר טוב, בלי שום קשר אליי. בלי שום קשר אליי. עם הערבים, כמה שאנחנו עובדים איתם, מתחברים איתם, כמו שסליחה אמרתם, עדיין כאילו אני מרגישה, בסדר, אם אני אלך איתם, אז אני אהיה נחמדה אליהם, הם נחמדים אליי, ואין לנו משחק וזה, אבל עדיין, כאילו, לא רק שאנחנו מתחברים ברמה שהיא יותר כלשהו. לא תהיו סתם, כמו ש... וואי, איזה לא יודע לתת להם שיר לדבר על זה. אתה יודע, אני צילמתי אותם. זה לא מה שחשוב את הרגע. כן, דברו פה למצלמה, אתה רוצה זכר. נו. בקיצור, אז כאילו אנחנו צריכים להתחבר ברמה שהיא יותר. וואי, עם הבזרים לא הכי התחברתי, אבל גם זה לא שאני ממש גורמת לזה. אני לא... אני לא, אני שואלת את זה כאילו לבוא לדבר, אבל אני חושבת שאני אמא מדברת. זה כבר נראה לי, הם כאילו נתקעים בדיוק. רגע. לא, אבל שידך נגיד נרימן, תקשיבי, כל כך התחברתי אליה. וואי, כזאת חילה. וואו. באמת, נרימן, גם מייסה ממש נחמדה. אני אומרת להם כאילו מייסה. טוב, איציק רוצה להגיד משהו. אני חושב קודם כל בגדול שהמסע מתקדם ממש יפה, וגם הדברים ממש מוצלחים. והיום גם בעיניי זה היה שיא, זה היה פשוט מרגש בתיאטרון שם.